אנחנו עוד פעם מדברים על המלחמה בין יעקב ועשיו, אף על פי שכבר דיברנו על זה. אבל זה נושא מאוד מורכב ומאוד עקרוני. כי כידוע עשיו הוא אדום, הוא הנצרות, הוא המערב, הוא התרבות שאנחנו נלחמים נגדה כבר 2000 שנה. 4 מלכויות יש, בבל, פרס, יוון ורומא. ונגד כל ארבעתן יש לנו מלחמה קשה. ובסוף ניצחנו. לא לגמרי, אבל ניצחנו. אבל אדום, זה עדיין ממשיך. בארץ את התוהו, זה בבל. בוהו, זה פרס. חושך זה יוון, על זה נדבר בחנוכה בריחות. תהום זה רומא, כי זה תהום שלא רואים את הסוף. אם כן, על מה המלחמה הרוחנית נגדם? מאז ועד היום. ובמיוחד, כל מה שאנחנו יודעים, יצחק אבינו לא ידע. אז למה הוא רצה לברך את עשיו? הוא לא ידע שיעקב אשתם יושב עלים, ועשיו איש ציד, איש שדה? מדי הוא ידע? אז מי יותר מתאים לברכת אברהם? אשתם יושב עלים? או איש ציד, איש שדה? תשובה. התכונה של עשיו, כשמו, זה עשייה. עשיו עושה. הוא עושה דברים. ויעקב, קול, דיבור, כמובן דיבור שווה ערך. גם עשיו עשייה שוות ערך. דיבור. דיבור עליון. משמעות. וכולו. אם כן, מה המחלוקת? בעולם הזה צריך גם גוף, גם נשמה. גם חומר, גם רוח. גם עשייה, גם דיבור ומחשבה. אז מה המחלוקת? אלא שעשיו אומר, אנחנו יודעים שצריך לנסוך תוכן ומשמעות בחיים. אבל זה ייקבע על פי העשייה שלנו. אנחנו מעצבים את המחשבות, את האידיאולוגיות, על פי המעשים שלנו. מה שנקרא פילוסופיה פוליטית. ויעקב אבינו אומר, לא. אנחנו מעצבים את המציאות הממשית, את העשייה, על פי המחשבות והדיבורים והמשמעות שלנו. רבים על נחלת שתי עולמות בבירשי. כל אחד רוצה שתי עולמות. אי אפשר עולם
שהוא רק עשייה, בלי תוכן, בלי מחשבה, בלי אידיאולוגיה. אז הם מסדרים אידיאולוגיה תואמת. זה כאילו אידיאולוגיה, אבל זה לא נכון. כי צייד בפיו מרמה, הוא מרש. ואי אפשר רק אידיאולוגיה ומחשבה ואידיאל. צריך שזה יבוא לידי ביטוי במציאות. אבל, למה הם לא יכולים להסתדר יחד? זה מה שחשב יצחק אבינו. העשייה לפני התוכן. הגוף לפני הנשמה. קודם נולד תינוק קטן עם גוף, אוכל שוטה, ואחר כך תורה, קדושה. אבל בזה מתחילים. מדינת ישראל, קודם מדינה, של בניין הארץ וקיבוץ גלויות וקמת המדינה ומלחמות ישראל, ואחר כך מדינה של קדושה, של טהרה וכולו. מה אתה רוצה? באוויר? אידיאולוגיה באוויר? זה מה שסבר יצחק אבינו. קודם העשייה, החומר, המציאות, אחר כך. מדרגות עליונות. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, יהי אור. אחר כך יהי אור. אבל, אם, יצחק אבינו צודק. אם אתה רק באוויר, ואתה לא מקיים, אם אין בסיס ארצי, אם תרצו, זה חטא המרגלים. אנחנו במדבר, לומדים תורה, מסתובבים בצל השכינה, וזהו. לא. צריך מדינה וצריך חיים ארציים. אם תרצו, זה מה שנקרא שידים, שלא הספיק הקדוש ברוך הוא לברוא יום שישי בערה בין השמשות, שם כתוב נשמה בלי גוף. אם תרצו, זה מה שכתוב, שקר שאין לו רגליים, הוא לא יושב במציאות. אם תרצו, זה אידיאולוגים שונים, שאומרים, לא צריך שיבת ציון, לא צריך ארץ ישראל, צריך מחשבות יהודיות, עליונות, שתתפשטנה בכל העולם. יצחק אבינו אומר, הבסיס הארצי קודם לנאצלות. אם לא, נהיה דת, ולא אומה, ולא ארץ, ולא מדינה. הוא צודק. לכן, קודם המעשים בשטח, ובאמת, רואים עד היום, איך המלכות הרביעית, הם מוכשרים בעשייה. כל השולחן מלא דברים הם שימציאו. איזה מיקרופון, איזה רשם קול, איזה מכונת הריגה, איזה אלכוהול ג'ל, איזה נייר, מלא מלא. גם עכשיו, למצוא חיסון לקורונה, אנשי המדע השקיעו מאמצים אדירים בכל המדינות. כי זה דבר שלא היה ולא נברא עד כה בהיסטוריה. חיסון נגד נגיף. נגד חיידק כן, נגד נגיף לא. והם מצאו
ועל ידי זה נוכל גם להילחם נגד נגיפים אחרים, שעד כה לא הייתה לנו תרופה. נוכל גם להילחם נגד סרטן וכולו בעזרת השם. נעשה ונשמע. קודם אתה צריך לקבל עול מלכות שמיים לעשות ולקיים מצוות. אחר תלבד. דברים עליונים וכולו. עד כאן. סברה של יצחק אבינו. אבל יצחק אמנו אמרה, כל מה שאתה אומר, זה נכון. בעיקרון. במציאות לא. כי במציאות עשיו הוא רשע. לא היה חייב להיות רשע. יש בחירה חופשית לא להיות רשע. אבל למעשה הוא רשע. איך אתה יודע שהוא רשע? נו באמת, שכתבו שעשיו היה חמוד שבחמודים, וסתם יעקב אבינו התעלל בו. כן, הוא חמוד. אם הוא חמוד, בשביל מה הוא יוצא לקחת יעקב אבינו עם 400 איש איתו? מה, הוא מפחד שיעקב אבינו ונשותיו ובניו והצון ובקר יאכלו אותו? מה אם הוא חמוד? למה הברכה שלו זה על חרבך תחיה? תרבות המערב הן תרבות של חרב, שפכו הכי הרבה דם מכל התרבויות בעולם. אם הוא חמוד, למה הוא אומר כשימות אבי אהרוג את אחי? אז הוא רוצח, הוא רשע. אי אפשר לבנות על זה דברים רוחניים. ודאי שהחומר קודם לרוח, אבל צריך חומר כשר, לא מרושע. והוא מרושע. אז אי אפשר, אומרת רבקה. מה, אבל יצחק אבינו לא יודע את זה? יצחק אבינו אומר, תראי, אני עושה חשבון ארוך טווח. אני לא עושה חשבון בפועל מה יש עכשיו. אנחנו לא חיים רק עכשיו, אנחנו חיים אלפי שנים, מאות אלפי שנים. אני מסתכל על המהות של עשיו. נכון, הוא רשע. לעתיד לבוא, הוא יהיה טוב. ראשו קבור במערת המכפלה. אומר רב קוק, כן, החלק העליון של עשיו ראשו הוא מצורף לאבות. דוגמה של עשיו, טוב, אנטונינוס. אנטונינוס ורבי. אנטונינוס, קיסר, רומא, צדיק גדול. רק שאנחנו לא יודעים מי היה אנטונינוס. לא היה, בזמן רבי לא היה קיסר בשם אנטונינוס. לכן זה תואר כזה. כמו כל מלך מצרים נקרא פרו. כל מלך ירושלים נקרא מלכי צדק. כל מלך פלישתים נקרא אבי מלך. וכן הלאה. כל קיסר רומא נקרא קיסר. על שם יוליוס, קיסר. אז אנטונינוס, כל קיסר רומי שהוא חמוד, נקרא אנטונינוס. כנראה, לפי החשבונות של התאריכים, זה מרקוס אורלוס, שבאמת היה אדם טוב. הוא היה פילוסוף של האסכולה הסטואית, מי שמכיר, והשאיר ספרי מוסר. לא, בחור טוב. אתה רואה שיכול להיות עשיו מוצלח. זה מה שיצחק רואה
רחוק. כן, אבל כרגע הוא רשע, וזה לא מצחיק. יצחק, מי שיצחק אחרון, אומר אבינו יצחק. לא קוראים לו צוחק, אלא קוראים לו יצחק. טוב, אנחנו הבנו את המחלוקת בין יצחק ורבקה, ואילו ואילו דברי אלוקים בחיים. זמנית הלכה כרבקה, לנצח הלכה כיצחק. בינתיים עצב הוא רשע, והוא בונה לו עולם חומרני מרושע, קוראים לזה מערב, והוא בונה לו אידיאולוגיה שתומכת בזה. תגידו, זה היה פעם. זה היה פעם. אין כמו היום שיש עשירים שמחזיקים, לא יודע כמה, יותר מ-50% מכל הכסף העולמי, קומץ של אנשים. ויש רעבים, יש עניים, יש מסכנים. יש 1.5 מיליארד אנשים בלי מי שתייה. אז הם שותים מים מלוכלכים ומתים ממחלות. זה גרושים לחפור בארות. זה לא נכון. מי שתרבות אגואיסטית מרושעת. הנה מהפכה רוסית, רצו לעשות צדק בעולם. אני רואה אותם עם הצדק בעולם, הממשלה הקומוניסטית. יותר רשעים ממה שהיה קודם. אבל עכשיו, זה הזמן ההיסטורי של עשיו. עכשיו הוא שולט. ויעקב, הוא נדחה הצידה. מתחבא בבית הכנסת, בגטו. עכשיו, ברוך השם, חזרנו לארץ ישראל, וכולו וכולו. זה מאוד מרגיז את עשיו. עשיו יש לו אידיאולוגיה שתומכת בחומריות. איך קוראים לאידיאולוגיה תומכת בחומריות? עבודה זרה. עבודה זרה היא מתן לגיטימציה לכל שאיפת לב אדם. לכן רבקה הבינו, עוברת על יד עבודה זרה, בתי עבודה זרה, הוא מפרקס לצאת. אבל, כלומר הוא לקח לעצמו את התפקיד של יעקב. הוא אומר את רבקה אמנו ליעקב אבינו, כך אתה את התפקיד של עשיו. גם. אתה גם צריך לדעת לבנות עולם הזה. אבל אני לא יודע. אני שתם יושב אוהלים. אני אברך משי בישיבת פטרת כהנים. אני לא מבין כלום בענייני עולם הזה. אז לך ללמוד. מה? ללמוד רשות? לא. לך ללמוד בישיבה משולבת שלומדים תורה ולומדים עולם הזה ולומדים צבא. לא ישיבת הסדר, ישיבה סופר הסדר מכל הכיוונים. איפה? שם ועבר. הלך, למד 14 שנה בישיבת שם ועבר. למד דברים רוחניים, ולמד איך תופסים את המציאות הארצית ומעצבים. יעקב אבינו עשה את זה? לא נראה. אז בשביל הוא למד? אבל היה לו תלמיד.
ולתלמיד הזה הוא לימד כל חוכמת שם ועבר. איך קראו לתלמיד הזה? יוסף. כי בן זקונים הוא לא. רשי. הוא לימד את בניו תורה, וליוסף הצדיק, גם מה שהוא למד את זה לשם ועבר. ויוסף היה טוב בשמיות ועבריות? תראו איזה גאון כלכלי וארגוני במצרים. אם כן, נחזור לנו. עשיו, אם כן, הוא בונה לו אידיאולוגיה מושחתת וכובש את העולם. אל תדאג, אומר הרמב״ם, בהלכות תשובה פרק י' א', בסוף בצנזורה. דרך הנצרות ודרך האסלאם, האנושות תכיר במשיח ובמלכות השם. לא בשביל זה הם עשו. אבל ריבונו של עולם, אין מחשבותיי, אין מחשבותינו. איך? הכיצד? אלה שניים, הנצרות והאסלאם, אגב, האסלאם, אינו שייך לארבע מלכויות. אמרנו, פרס, מדי, בבל, פרס מדי, בבל, פרס, יוון, רומי. שיטה ראשונה, הם אפס. הם אפס. אין שם עומק, אין שם אידיאולוגיה, אין שם כלום. תסתכלו ברחוב. כלום. מה כבר יודעים לעשות? להוציא לך לשון. אל תוציא לשון, תצטנן בלשון. יש אומרים, הם כמו פרס. אני חושב, המהר"ל מביא שתי השיטות בספר נצח ישראל. וזה לא הנושא שלנו. דיברו על המשיח. דיברו על עולם טוב. דיברו על אדם גדול שיעשה עולם טוב. אבל הם תפסו את אותו אדם בצורה מעוותת. אומר הרמב״ם, כשיבוא המשיח האמיתי, הם יגידו, לזה כיוון. אבל אם לא היו מאמינים בביאת המשיח, יבוא אחד יגיד, אני המשיח. המשימה? מה זה? מה זה החיה הזו? אומנם הצינורות שלהם מלוכלכים, אבל הם הכינו. ואז יכירו כי, כי שקר נחלו אבותינו. השקר הוא מבוא לאמת. ומכאן אנחנו מבינים את האנטישמיות. אנטישמיות בכלל. אנטישמיות הנוצרית. למה? ברור. כי אנחנו רוצים עולם של טהרה ושל קדושה. זה לא מעניין אותם. רמב"ם, איגרת תימן, מהר"ל, גבורת השם, לגבי לבן, רצה לקור את הכל. רב קוק, בספר אורות, פעמיים. הם רוצים חברה חופשית ברברית. הכל ברברי. הכל גס. נישואין. זה דבר כל כך עדין, כל כך קדוש, כל כך טהור. אהבה. אהבה בין איש לאשתו.
מה עשו מזה? צורחנות גסה בלי חיבה. אישה זה מין צורחנות כזו. מלוכלכת. נו באמת. עכשיו כבר לא מתחתנים. מתגרשים. נועפים. וכמובן זה מחלחל פה, ברור. כל תרבות המערב היא מחלחלת פה. הכל כל יעקב. הכל שקרים. הכל אבלים. הכל זיופים. הכל פייק ניוז. אף אחד כבר לא יודע אם מה שאומרים זה נכון או לא. המומחה העולמי בשקרים, טראמפ. יש ארגונים שמתמחים בזה. כמה שקרים פוליטיקאי אומר בכל נאום? סופרים. 5, 10. אצלו לא זורק, יהיה 130 שקרים. והוא לא, לא מפריע לו לשקר. אומרים לו, תראה, זה לא נכון. קודם הרוסים הם היו באמת מומחים לשקרים. העיתון שם, הפראבדה, האמת. גם זה שקר. משקרים. בלי סוף. פעם באום, אמר נשיא רוסיה, אין לנו נשק גרעיני. הנה תמונות, נשק גרעיני. אז יש לנו נשק גרעיני. מה קרה? אז יש. לא נבעל, לא כלום. אתה משחק. הפסיד, הפסיד. לא תמיד מצליחים. שקרים. לא שהערבים לא שקרנים, גם שקרנים. כשלמדתי בישיבה בחברון, הייתי נוסע לירושלים פעמיים בשבוע. לא היו אוטובוסים, מונית ערבית שירות. אז הוא גובה את הכסף. תנין לירה, 2 לירות. אמרתי לו, לירה נוס, לירה וחצי. תנין לירות. יש לי פנקס הוצאות. כמה הוצאתי כל פעם הכל. לירה נוס. לירה נוס. הלו, קודם הוא אומר, תשאל כל האנשים במונית. תנין. תקל לי בפנקס. לירה נוס. אמרתי בפנקס, לירה נוס. אז הוא אומר, נכון, לירה נוס. הוא ניסה. לא תמיד מצליחים. אין ערבי שקרן בעולם צדיק שלא יחטא פעם. פעם אמר לי ערבי, החבר שלך הוא חכם, he's clever. הוא הצליח לשקר לי. זה מדרגה. כן, אבל זה שקרנים בגרוש. כאילו לא גרוש. נוס לירה, חצי לירה. אבל במערב, שליטה על המוחות בצורה שאי אפשר לתאר. על ידי הפרסומת, על ידי העיתונות, על ידי הסמארטפון, על ידי זה. הכל, הכל. זה לא כל יעקב, זה כל עשיו שקרי. האדם הוא עבד של המדיה. המדיה שולט על המוחות. משתיק את המוחות. גם אי אפשר לדבר. אי אפשר לדבר נגד. מחסלים אותך. מהר"ל אומר, מלכות אדום היא כללית. היא רוצה לבלוע את כל המלכויות. לכפות על כולם. והיא בולעת את הכל. חוץ מעם ישראל, שהיא לא מצליחה. זה שליטה, עשיו השליטה, העשייה, הברית, הון שלטון. גם הרסו את האקולוגיה. מה שריבונו של עולם לקח לו לבנות כדור הארץ,
כזה חמוד, מכירים כאילו ארץ, לקח לו 4.6 מיליארד שנה, הם הרסו במאה שנה. הרסו לגמרי את האגמים. זיהמו את כל האגמים, כל הנהרות, כל שכבות המים התת-קרקעיות, את האוויר, את האטמוספירה, לא אכפת להם. זה חברת צריכה. הכל צריכה. גם אישה זה צריכה. עולם חסר משמעות. יעקב אבינו משהו. איש מערבי שואל איש מערבי אחר, מה אתה עושה בחיים? אני מהנדס אלקטרוני. אתה שואל יהודי הרי שמיים, מה אתה עושה בחיים? חיים. להתענג על השם, על ידי עבודת השם. זה מה שאני עושה בחיים. מה שמעניין אותו, קיום. בעל חיים חברתי משוכלל. עבדים לעבדים. הרג את הדיבור. הרג את הכל. הרג את המחשבה. אבל כל זה לא שמים לב. כי הם כל הזמן מתאים אותך. כלומר, הם הצליחו במלאכה. להיות ידי עשיו ולגנוב כל יעקב. וגם יעקב אבינו יצליח. להיות הכל כל יעקב וידם ידי עשיו. יצחק אבינו אמר, מי זה הטיפוס הזה? הכל כל יעקב וידם ידי עשיו. או שזה יעקב שהבין שצריך עשוויות, או שזה עשיו שהבין שצריך יעקביות. השם ייתן לך ברכת אברהם. זה יעקב אבין שמקבל ברכת אברהם. מאבק עולמי שאנחנו לא יודעים מתי ייגמר. כמובן, אנחנו לא לוחמים נגד המערב. אנחנו לוחמים נגד המערביות שמחלחלת פה. אמר רוסוולט, אמר רוסל, פילוסוף אמריקאי, לנשיא רוסוולט, כבוש כל העולם. רק לך יש פצצה גרעינית. אתה לא צריך לראות כדור אחד. אתה לוקח את הפצצה, עושה להם קוקו קוקו. ואתה כובש כל העולם. הוא אמר לא. למה? לא יודע. אבל הם כובשים כל העולם. כל התרבות היא אמריקאית. כל האמצעי התקשורת. הכל הכל אמריקאי. בשביל מה? פצצה גרעינית. היה קיסר צרפת נפוליאון השלישי. נפוליאון המפורסם, נפוליאון הראשון. אחר כך באמצע נפוליאון חיוור, נער וזה. נפוליאון השלישי, שגם היה טיפוס חיוור. היה לו, רואים בתמונות, היה לו זקן כזה, ושפם כזה. איך זה מרזיק? איך זה לא נופל? שעבה. ושפם כזה. אמר לו עוזרו, יועצו, לא זוכר את שמו, לא לעשות מלחמות, צרפת לכבוש כל העולם. נקים בכל הארצות חינם, בתי ספר וצרפתית, וכולם יהיו צרפתים. חשבון,
8 שנות מלחמה, ואתה סימפטי. אז הקימו בתי ספר, צרפתים, בכל מקום, בלבנון, במצרים, וכן וכן הלאה. יש הרבה יהודים למדו, שהם בארץ, בבתי ספר האלה, משכילים וטובים. רק הוא עשה טעות אחת. הערבים לא יהיו צרפתים. ממש לא. אפילו הערבים שבצרפת, הם לא צרפתים. הם ממררים לצרפתים את החיים. אני מרחם עליהם. למה אתה מרחם? סור לרחם על אכזרי, טוב טוב, אני לא מרחם. אבל בכל זאת אני מרחם. לא חשוב. זה קטסטרופה. אבל זה היה הרעיון. אבל זה לא הצליח. גם האיחוד האירופאי הוא מנסה לעשות את זה. נזרים פה כספים תמורת להחדיר את התרבות שלהם. לא הולך. כי הישראלי הוא טיפוס כזה, שאומר, אתה לא תגיד לי מה לעשות. הוא כזה צבר, שיודע את הכל, אתה לא תגיד לי מה לעשות, עוף מפה. ולכן הם לא מצליחים כאן. הם לא יודעים מה זה ישראלי. אם אתה אומר לו מה לעשות, יעשה להפך. אם אתה רוצה, אתה יעשה לו ההפך. אני רוצה לעשות. לא, לא, הוא לא אוהב. ונותנים לו הוראות. ברוך השם. חוצפה יסגה. הוא לא נותן. אז זה מהווה הגנה. אבל בכל זאת זה חוד. גם התרבות אמריקאית. הכל חוד. אז יש לנו היום מלחמה פה. אמנם גם המלחמה עם יוון לא הסתיימה. אבל היא הרבה הרבה יותר מסובכת. יותר קשה ורמומית. אבל זה נדבר. בחנוכה, מתי חנוכה? עוד שבוע. טוב, עד כאן.